רואים, רואים מהתורה, מהדיבורים של רבנו, שכשאדם רוצה לזכך את עצמו ובאמת להתעלות ברוחניות, התעלות אמיתית, אז רבנו אומר, זה עיקר העצה. העיקר העצה. שבוע שעבר אמרנו, יש, אנחנו צריכים להגיע לקומה 100. יש שם 100 קומות לטפס. אפשר לטפס. יש מדרגות, אפשר לטפס, קומה אחרי קומה. אבל מה? זה קשה. זה קשה. יש גם מעלית. יש מעלית, אפשר להיכנס על המעלית, ללחוץ כפתור, ללחוץ על הכפתור 100, ותוך 3 שניות עולים שם לקומה 100. הכפתור, זה נקרא ישמע בזיונו ידום וישתוק. ברגע שאדם מוכן לקבל על עצמו את הדרך הזאת, אז במקום לעלות את כל הדרך במדרגות, שזה לוקח זמן וזה כוחות וזה מאמצים, אז הוא נכנס למעלית, לוחץ 100, ופתאום הוא מוצא את עצמו בקומה 100. כי רבנו אומר שזה, הביזיונות מאוד מאוד ממתיקים דינים, מאוד ממתיקים דינים מעל האדם. וזה מה שכתוב, דום לשם ויתחולל לו, והוא יפיל לך חללים חללים. עכשיו נתבונן קצת בנקודה הזאת, מדוע זה פועל? מדוע זה פועל כל כך חזק הנקודה, ישמע ביזיונו ידום וישתוק? מה הסיבה? כתוב בספרי החסידות והמוסר, כתוב שכשאדם חלילה נופל לתאוות, לאבונות, למידות לא טובות, אז הדבר משפיע לו על הנפש. זה משפיע על הנפש של האדם. למעשה הקלקול זה בתוך האדם עצמו. וכתוב בספרי החסידות והמוסר, מה הקלקול? אחד ההיבטים, אחד הצדדים החזקים לראות את הקלקול זה, שבכל אחד מאיתנו יש שתי כוחות כלליים. יש יותר, אבל שתי כוחות כלליים. כוח שכלי וכוח רגשי. העבודה שלנו, כל ימי חיינו זה להשליט את זה נקרא, את הנפש השכלית על הנפש הרגשית. הנפש הרגשית זה לא דבר שלילי, זה דבר טוב, זה דבר חיובי, זה דבר, אדרבה, ברגע שאדם מרגיש בלב הרגשות טובות, חיוביות, אז זה עיקר השלמות. תודה. זה עיקר השלמות, שאדם מרגיש את זה בלב. אבל מה עושה האבונות, התאוות, מה הן עושות? הן מגבירות את הנפש הרגשית על הנפש השכלית. פירוש הדבר שהרגש אצל האדם יותר חזק אצלו מהשכל. והכלל הוא שברגע שהנפש הרגשית, הרגש שלנו, לא מחובר עם השכל, עם הדעת האמיתית, אז הנפש הרגשית, זה חיית פרא. על זה כתוב בתורה, פרא האדם, ידו בכל ויד כל בו. אז על הנפש הבהמית, על הנפש הרגשית. ומדוע? בשמונה בבוקר האדם רוצה את הכי הכי קדוש בעולם, בתשע בבוקר הוא רוצה בדיוק את הצד השני של כדור הארץ, בעשר הוא כבר לא יודע מה הוא רוצה, זה כל הזמן זה רוחות, זה כמו רוחות שעוברים בתוכנו. אדם לא מוצא את עצמו, לא יודע בכלל מה הוא רוצה. ברגע שהנפש הרגשית שולטת בתוכנו, ככל שהנפש הרגשית היא יותר השולטת, האדם לא יציב. פעם אדם רוצה כך ופעם אדם רוצה כך, והאדם לא מוצא את עצמו. היום כל המצוקות נפש זה מחמת שהנפש הרגשית שולטת על הנפש השכלית. והעבודה שלנו בקבלה זה נקרא לעלות את הנפש הרגשית אל הנפש השכלית. כך זה כתוב בספרי הקבלה. מה זאת אומרת לעלות? בפשטות הכוונה שהשכל שולט. השכל שולט על הנפש הרגשית. צריך לשים לב. לא הכוונה הוא מבטל את הרגש. לא, זה לא זה הנקודה. אין לנו עניין לבטל את הרגש. הרגש זה דבר נפלא באדם. שאדם יש לו רגשות חיוביים של אהבה ושמחה ויראת שמיים, אז זה בוודאי שזה דברים מאוד מאוד טובים וחיוביים. הבעיה שמתי אפשר לזכות לזה שבאמת הלב יהיה מלא ברגשות חיוביים, כשהנפש, שהשכל שולט על הרגש ולא הרגש שולט על השכל. וזה הפגם, זה הקלקול שנעשה על ידי עבירות, על ידי אבונות, על ידי תאוות. שאדם לא עושה, אין לו חשבון הנפש, איך הוא מתנהג, מה הוא עושה. כמו שבאבונותינו הרבים, כל החברה שלנו, היום החברה המערבית, היא מרגילה את האדם. מה זה החברה המערבית היום? החברה המערבית היום זה להשליט את הרגש. רק שיהיה לך כיף, שיהיה לך טוב, שתתענג, בלי שום שכל, בלי לא לחשוב. לא עכשיו לטווח ארוך קצת, המוסר, דרך ארץ, טוב ורע, זה לא קיים. העיקר שתהנה, זה היום התרבות המערבית. כל המרבה בתענוגים ותאוות, הרי זה משובח.
והתורה, התורה לא אומרת שתענוגים זה דבר שלילי. התורה אומרת שהשכל צריך לשלוט על על הדרך של התענוגים, על הדרך של הרגש. אז זה ההבנות עושים, הם מפרידים. הם מפרידים בין הנפש השכלית לנפש הרגשית. אדם הוא כולו רגש, הוא כולו הופך להיות רגשות. פעם הוא כועס, פעם הוא אוהב, פעם הוא שונא, פעם הוא ככה. אין לו שום שליטה על עצמו.